שלום, ברוכים הבאים. מצבים בימינו, מעשה אבות סימן לבנים, אברהם אבינו, פרשת השבוע, לך לך, ניסיון משולש, הוא צריך לעזוב את ארצו, שם יש לו פרנסה, שם יש לו ביטחון, הוא בא לארץ של רוצחים ופירי אדם, הוא ממולדתך, העיר בנולד, מכיר את כולם, מעורה בתרבות, איזה מקום חדש, זרוק, הוא מבית אביך, משפחתך, אדם אוהב משפחה, יש לו משפחה שם, השאיר משפחה, עובדה, אחר כך חיפש בשביל יצחק אבינו, בחורה שם, וגם בשביל יעקב אבינו שם. קשה. לאן? אל הארץ אשר הרקע. כלומר, לא נאמר לו איפה זה. ניסיון תוך ניסיון. הולך אל הבלתי נודע. התנהלות בתנאי אי ודאות מוחלטים. אתה לא יודע לאן אתה הולך, אבל הוא הלך. הפגישה הראשונה, בארץ ישראל, זה ניסיון, זה הקרבה. לא מבטיחים לך שום דבר, אתה לא יודע מה יקרה. מגיע לארץ, מתנה, רעב בארץ. ואגד לשמך, ויהיה ברכה, ונברכו בך. בפועל רעב בארץ, אין לו מה לאכול, חי. אבל הוא לא אמר, ריבונו של עולם, הבטחת לי, וזה מה שיש, הוא יודע. יש קשיים. רעב בארץ, יורד למצרים. למה למצרים? מסוכן. הוא יודע שהוא בסכנה. הוא יודע ששרה בסכנה. הוא בסכנה להרג, היא בסכנה לחטף. כמו שקרה. ואותי יחיו וכולו. למה הוא נסע למצרים? אני מבין שצריך לצאת, אבל יכול ללכת לאור כסדים, שיש לו שם משפחה. תשובה. רואים תלמידי הגאון מווילנה. אם היה חוזר לשם, היה מתברג ולא יוצא. הוא פחד מזה. כמו שאמרתי לבחור, אולי אתה רוצה ללכת שנתיים, להיות רב בדרום אמריקה? אתה יודע, ספרדית וזה? לא, לא, לא. אשתי אוהבת שם. אני הולך לשם בתור רב, אני לא חוזר לכם. הוא תלמיד ישיבה, סתם. שיעור בית, שהמורב חשוב. אברהם אבינו אמר, אני לא חוזר לשם. ואברהם אבינו, הלוך ונסוע הנגבה. למה נגבה? גליל זה לא טוב? רחוק, רחוק, רחוק. אברהם אבינו, הפגישה שלו עם ארץ ישראל, ניסיון. גם יצחק אבינו. חוף, הבירות שחפר אברהם אבינו, הפלישתים סתמו. אחר כך הוא חפר באר, אמרו זה שלנו, תמיד הכל שלהם. אמרו, טוב נו, התעסקו איתי, נקרא לזה עסק. חפרות באר, זה שלנו. אמר, לא, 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 זה לא התעסקו. זה ממש שנאה, קרא לו שטנה. באר שלישי? לא. ברוך השם, רחב. רחובות, התעייפו, הוא לא מתעייף, הוא עקשן. השאלה היא, מי פה יותר עקשן? אנחנו יותר עקשנים, או הפלישתים יותר עקשנים? אנחנו יותר עקשנים. אנחנו עם קשה עורף. יש בזה חיסרון, כשאתה מתעקש על שטויות, אבל לפעמים אדם מתעקש על דברים טובים.
על התורה ועל המצוות ועל עם ישראל ועל ארץ ישראל ועל החסדים. אנחנו עם עקשן. אם לא היינו עקשן, עם עקשן, כבר לא היינו פה היום. היינו נמחקים מעל פני תבל. היה רב ליצחק אבינו. נו, אני יורד מצרימה. לא. אמר לו השם, אבל אבא שלי ירד. אבא שלך זה אבא שלך, ואתה זה אתה. אתה לא יורד. אז מה הוא עשה? הוא כל זאת זרע וקצר 100 שערים. פי 100. להם רעב, והוא פי 100 מהיבול הרגיל. הוא היה גר בגוש קטיף, יצחק אבינו. אמרתי, ודאי, איך הוא עשה לקבל פי 100? בתנאי רעב. הנה, עשה חממה. זה לא חוכמה, עשה חממה. 100 שערים. בהתחלת יישוב הארץ, זה 200 שנה, הייתה אגודה 100 שערים. של תלמידי הגאון מווילנה, לחדש יישובים וזה, הם יסדו את 100 שערים. לייסד אז 100 שערים, זה היה אומץ עצום. היה מסוכן שם, מלא ערבים. ומסירות נפש. פעם לחרדים היה מסירות נפש על הארץ. עכשיו נחלשו, אומרים כל הזמן, פיקוח נפש, פיקוח נפש, פיקוח נפש. בסדר, גם אנחנו בעד פיקוח נפש. אבל יש גם מסירות נפש, מעט. גם יעקב אבינו צרות. השם אומר לו, תחזור לארץ ישראל. הוא יודע מי מחכה לו שם. עשיו מחכה להרוג אותו. בכל זאת הוא הולך. ובאמת הוא מחכה לו עם 400 איש. טוב, דורון, מלחמה, מתכונן, תפילה. אבל הוא לא נסוג. הוא הולך על זה. ולחם נגד המלאך. סוגריים. המלאך הזה מחלוקת. הוא, חז"ל אומרים, נדמה לו כתלמיד חכם. יש אומרים, נדמה לו כליסטים. אמרו תלמידי הגאון מווילנה, כל מה שאני אומר פה זה מתלמידי הגאון מווילנה בספר, שכחתי את השם, דורש ציון. זה דרשות הרבנים לפני 200 שנה. שניהם צודקים. גם ליסטים, גם תלמיד חכם. מבחוץ הוא נראה תלמיד חכם, מבפנים הוא ליסטים. זה מה שנקרא, הם אומרים, צביעות. יש אדם, הוא ליסטים. הוא אומר, אני שונא אותך, אני אזיק לך, אני אקלקל. אבל יש אחד, הוא מדבר כמו תלמיד חכם. אני בעד השלום, אני בעדך, אני לטובתך. מדבר, מילים יפות. אבל באמת הוא ליסטים. אמריקאים ליסטים, ערבים ליסטים. כשאנשים גרים בגוש קטיף אומרים, אני חבר שלך, אתן לך פיצויים, אחרת לא יהיה לך פיצויים. בא לגנוב לו את אדמתו, הוא מדבר מילים יפות. זה תלמיד חכם, זה ליסטים מחופש לתלמיד חכם. בגמרא סוטה, כף ב', פרושים, תלמידי חכמים פרושים. פרושים זה טוב, אבל לא מי ש... מתנהג כאילו הוא פרוש, מתנהג כאילו הוא צדיק גדול, לא באמת, הוא ניסטים. מזה צריך לזהר. יש לבוש כמו תלמיד חכם, אבל הוא לא תלמיד חכם. לבוש כמו דתי ועושה נבלות. יש חבר'ה, הם לא צמויים. מה שאני, רואים מיד עליי, על הבגדים שלי, על התסרוקת שלי, וזה אני אומר מי אני. אני לא צריך. להיזהר מן הצבועים. כל פנים יעקב אבינו מסירות נפש, כשהגיע לארץ. חיכה לו עשיו. ברוך השם, הסתדר. אבל יכול לא להסתדר. כי כאן יהיה מלבנים. אם יבוא על המחנה אחד ויקהו, והיה המחנה הנותר לפליטה. מבינים איזה מילים נוראות זה? כלומר, ירוג לי 6 ילדים, יישארו לי 6. זה לא עושר גדול. אתה יותר טוב שיישארו 6 מ-0. אבל גם זה נורא, אבל הוא לא פחד, הוא התקדם. למדנו. מעשה אבות סימן לבנים. אברהם אבינו מסר את הנפש של הארץ, יצחק אבינו מסר את הנפש, להישאר ולהב...
ויעקב אבינו מסר את הנפש. ארץ ישראל שווה מסירות נפש. בלי מסירות נפש, בלי אומץ, בלי גבורה, בלי אמונה, שום דבר לא זז. כל מה שעשינו ב-120 שנים האחרונות, הכל זה ממסירות נפש. גם לפני זה היו יהודים שעלו, בודדים, צדיקים, מאות צדיקים. אבל החל מלפני 120 שנה, כל עם ישראל, כולם, צדיקים, בינונים, פחותים, כל מיני אנשים עולים ומוסרים את הנפש, יחד, כולם מאוחדים, כולם ידידים, כולם חברים, גם אנשים פשוטים, פשוטים. אם הם מוסרים את הנפש, הם לא כל כך פשוטים. איך כתב הרב ציודה בספר להלכות ציבור, קרוז, אל אחי הקדושים מקיבוץ אין גבת אל קציר האון. לא עם כיפה שם. מה הם עשו? הלכו לחרוש בשדה תחת הפגזה. עם טרקטור משוריין. קדושים. קדושים בלי כיפה. מבחוץ הוא לא קדוש. לפנים הוא קדוש. 120 שנה של מסירות. לא כל אחד מוסר את הנפש כל רגע, אבל בגדול מוסרים את הנפש. גם מי שגר בתל אביב, ולא נשאר בטיול שלו אחרי הצבא בניו יורק, למה הוא מוסר את הנפש? למה הוא חזר לכאן? קשור לארץ ישראל. לא מדבר על מי שהולך לצבא, ושמח להיות בצבא. מי שלא רוצה ללכת לצבא בימינו, הוא לא הולך. מוציא פרופיל 21 ומעלים עם עין. כי לא רוצים חייל בלי מוטיבציה. זה לא... הוא מכביד על הקצין, הוא לא רוצה. מרמה, בסדר, שיהיה בריא, שיהיה בריא. ברור שפטרני. אבל מי שבא, הוא באמת רוצה להיות. עם ישראל מלא מסירות. אגב, מסירות זה לא מסוכן. הפוך. חוסר מסירות זה מסוכן. אם אתה מפחד, גומרים אותך. אם אתה לא מפחד, נרתעים ממך. המוכנות למסירות היא חוסכת דם. הפחד ממסירות היא מאמצת את האויב. הפחד ממלחמה זה גורם מלחמה. פתגם לטיני, סי ויס פסם פרבלום. אם אתה רוצה שלום, תכין מלחמה. היה אקדח לפני קום המדינה, פרבלום. אני מכין מלחמה, ואני מוכן למלחמה, הוא באמת מוכן. אז יהיה לי שלום. מאז מלחמת יום הכיפורים, אין לנו מלחמות. יש טרור. גם זה לא טוב. אבל לעומת מלחמה, טרור זה זול. לא יודעים מה זה מלחמה. זה סיפור. קשה. הם מפחדים מאיתנו. אז הם המירו את המלחמה לטרור. גיבור, טרוריסט, מחווה נשק, על ילדה בת שנתיים. זה גיבור. לא, הם מפחדים. בגדול מפחדים. כל בנים מלחמות מפחדים. זה לא אומר שאנחנו לא על המשמר, אנחנו על המשמר. ודאי. ובכל הגבולות אנחנו על המשמר. לא נרדמים. אם כן, ארץ ישראל זה מסירות. מסירות לעלות, מסירות לגור, מסירות ללחם. שלוש מדרגות. עלייה, התיישבות, מלחמה, מסירות, נעימה. יש גם חולשות. כמו עכשיו, חולשות. הגלות עשתה אותנו פחדנים. לך תאשים עם שחטף כל כך הרבה בגלות, 2000 שנה. לך תאשים אותו להיות פחדן. לך תאשים.
במיוחד עם סוף הגלות, השואה. השואה זה לא רק מי שהיה שם, כולנו היינו שם, במידה מסוים. מפחדים, מהסיסים, לא פתוחים, ספקות, ספק בגמטריה עמלק, עמלק פנימי, אולי, אולי. לכן, הספקות, אולי זה לא שלנו, אולי זה של הערבים. אומר שר הביטחון, זה אמר שר ביורון, גוש קטיף זה לא ארץ ישראל. לא, זה עשה. הוא לא שיקר, הוא חשב באמת ככה. לא, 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 מין חוסר ביטחון עצמי. הקרב הוא קרב רוחני. אני מדבר על הקרב הפנימי. גם הקרב עם הערבים הוא קרב רוחני. גם מעשי, גם רוחני. מעשי נשק. רוחני זה שלנו. יש כלל בהלכה. כל דלים כבר. אומרים הדיינים, תלכו מכות. מה זה? ככה מברים את האמת? אומר הראש רבינו אשר בתחילה במציאה. מי שצודק ואומר אמת, הוא ילחם עם סירות. מי ששקרן, הוא לא יצליח. כלומר, המכות הם לא סיבה לבעלות, הם סימן לבעלות. אמר הרב מרגליות, בגלות חטפנו מכות, לא החזרנו. למה? כי ידענו שהגויים צודקים. אמרו, יהודים מלוכלך, לך לפלסטינה. עכשיו אנחנו פה. אנחנו יודעים שאנחנו צודקים. מי שצודק, הוא לוחם עם סירות. אך הערבים, הם משקרים כל הזמן, עושים שטיפת מוח. משקרים, ההמון הערבי משקרים אותו מהבוקר עד הערב. הוא אפילו לא קרא קוראן פעם אחת. הם לא יודעים לקרוא. לא יודעים שבקוראן כתוב שלוש פעמים שארץ ישראל זה שלנו. משקרים. עושים שטיפת מוח ומשקרים ומשקרים עד שבסוף מאמינים. פעם, מדי פעם שמים בניו יורק טיימס דף שלם הערבים. דף שם זה, לא יודע כמה זה עולה, 10 מיליון דולר דף. ארץ ישראל שייכת, לא שייכת ליהודים שבארץ ישראל, כי הם לא צאצאי היהודים. הם צאצאי הכוזרים. מבינים מה שהם כותבים? יודעים שזה הנשק האידיאולוגי. זה שטויות, נו. אנחנו לא כולנו צאצאי הכוזרים. חלק מהאשכנזים. ספרדים לא. יש לי הצעה. אין בעיה. תרדו מאיתנו. נסכים מדינה רק של ספרדים. בסדר? כל החברי כנסת, כל הממשלה, כל ראש הממשלה, כולם יהיו ספרדים. אחר כך האשכנזים יעשו איזה הסכם אוטונומיה עם הספרדים. שטויות. ובפנים המאבק הוא רק מאבק רוחני. זה שלנו או זה שלנו? אתה מאמין או אתה לא מאמין? כמו תחילת ספר דברים, מה שהשם אמר למרגלים, בדבר הזה אינכם מאמינים. רש"י, שאני מוריש לכם את הארץ. לא מאמינים. לא מאמינים שזה שלנו, לא מאמינים שנצליח. המאבק הוא מאבק רוחני תרבותי. הוא לא מאבק כלכלי, הוא לא מאבק כוחני. אם במאבק על ארץ ישראל תלך בכוח, ילכו נגדך בכוח. ולמי יש יותר כוח? הם. אם תלך בעלבונות ובהשמצות, הם ילכו בעלבונות והשמצות. ומי יותר חזק? הם. אם תלך אני יודע, בכוחניות, בשיבוש מערכות צהל, גם הם ילכו בשיבוש. ומי יותר חזק? הם. אם תלך באהבה, מי יותר חזק? אנחנו. אתה תנצח. אם תלך במוח, מי יותר חזק במוח? אנחנו. לכן תנצח. לא, אנחנו יותר במוח. זה לא בגלל גאווה, בגלל
אנחנו יונקים מאברהם אבינו, ממשה רבינו. צריך להעביר תמיד את זירת הקרב עם האויב בשטח שאתה טוב. במרפקים אתה לא טוב. יש יותר טובים ממך. יותר טובים ממך. גם בסירוב פקודה אתה לא טוב. יש יותר טובים ממך. יותר טובים. יותר רעים הכוונה. זה לא טוב. יותר חזקים ממך בזה. אתה צריך ללכת, למשוך תמיד במגרש שאתה טוב. במגרש שאנחנו טובים, זה המוח, ההסבר, האמונה, הסברה, וזה אנחנו טובים. בכסף אנחנו לא טובים. אין שום בעיה להיות טוב בכסף, אבל אנחנו לא טובים בכסף. היה, איך קראו לזה? מתפקדי הליכוד. סקר דעת קהל, 70 נגדנו, אחרי שביקרנו פעם אחת, 70 בעדינו. איך עשינו את זה? סתם, נכנסנו ודיברנו. לא שטיפת מוח, לא תעמולה, לא רדיו, לא טלוויזיה. סתם שיחה פשוטה. אמר ראש הממשלה שלנו, זה לא חוכמה שהם ניצחו. יש להם משאבים שאין לי. הוא התכוון משאבים כספיים, זה לא נכון. הוא הוציא על זה מיליונים, עשרות מיליונים. ואנחנו, אחד נעשה באוטו שלו, אחד נעשה באוטובוס. אבל המשאבים שלנו הם פה, בפנים. אתה לא צריך להכין מה שאתה מדבר. אתה לא צריך לעשות שיעורי בית. אתה מלא. שנים. מגיל אפס אתה מלא. אתה מדבר חופשי, טבעי, מה שבא לך. אתה לא צריך חוברת. לא צריך לומר שטויות. אבל אתה מלא. זה השטח שלנו. צריך תמיד ללחם בשטח שאתה טוב. אם יש לה דבורה, נכון? היא משכה את האויב עם כלי הרכב לתוך הבוץ. אנחנו הלכנו ברגל. ללכת ברגל בבוץ זה לא בעיה. אבל כל השריון שלהם טבע בבוץ. ככה נרמז בפסוקים, ככה מתואר בריחות אצל יוסף בן מתתיה. אתה תמיד מושך בשטח טוב לך. נפוליאון, הוא הפסיד את הקרב הגורלי שלו בווטרלו, כי ירד גשם. והוא לא יכול להזיז את הארטילריה שלו. היא תקועה בבוץ. גמרנו. הקדוש ברוך הוא יריד קצת גשם, שנה גורלו של כל כדור הארץ. תמיד למשוך בשטח שאתה טוב. אתה טוב מלהסביר, מלהאמין, לרומם, וזה אתה טוב. אתה לא טוב לשמיץ ולהליב, כי אתה עדין נפש, אתה לא יכול, יש גבול. גם זו לא שיטה טובה. בכלל זו לא שיטה טובה לפורר את האומה. כי כל מה שעשינו עד עכשיו בארץ ישראל, הצלחנו רק בגלל דבר אחד. היינו יחד. היחד הלאומי. מה שהרב קוק קורא, כלל ישראל. זה הכוח. כל פרט הוא נחמד. אבל כל מה שעשה, את שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת המדינה, מלחמות ישראל, בסגסוג העצום של המדינה, זה היחד. אנחנו יחד, ידידים, חברים. יש אמנם אידיוטים שמדברים, כל מיני אלבונות. מיעוט זניח. צריך להשתיק. יש לא נורמלים דתיים, לא נורמלים חילונים, לא נורמלים חרדים, לא נורמלים ימנים, זה. יש לא נורמלים בכל מחנה. אבל זה מיעוט. נגיד אחד מתוך אלף. כמה זה יוצא? אחד מתוך אלף, 5,000. אבל 5,000 זה מספיק ללכלך את כל הטלוויזיה. לא, צריך להשתיק אותם. הם מפריעים לעבוד. כלל ישראל הם ידידים. שיא הידידות זה בצבא. בצבא אפילו לא יודעים מי אתה. בסדיר, קל וחומר במילואים. לא יודעים אם אתה מנכ״ל,
שמרוויח מיליון, ואתה פועל פשוט. שניהם לוחמים יחד. לא יודעים. לא יודעים אם אתה דתי או לא דתי, כי יש לך כסדה. לא יודעים אם אתה ימני, אם אתה שמאלני, לא יודעים. איזה תענוג. אתה עם ישראל. פעם קצין אחד כתב, אני בא למילואים, מעצבן. טוב, מתיישב על התיק שלו. טוב, הוא אומר, ולאט לאט אני מרגיש, אני מתחבר. אני מרגיש שאני נעשה יותר ויותר כלל ישראלי. אני משתנה, אני עובר מטמורפוזה, אני נעשה כלל ישראלי. ראיתי את זה, אמרתי, מה הוא כבר כתב? זה בספר אורות כתוב. אמרו לו, אידיוט, אתה יודע את זה עם ספר אורות, הוא יודע את זה בלי ספר אורות. זה יותר ממך. הוא, יש לו בפנים, בכליות, ספר אורות. הוא נעשה כללי. כל הכוח שלנו זה יחד. מה שעושים יחד, מצליחים. מה שלא עושים יחד, נופלים. זה חוט השדרה הפנימי של האומה, זה היחד. לא אומר שחייבים להסכים, לא מסכים. מותר להתווכח, הכל. אבל כל מה שאנחנו בונים בארצנו, אנחנו בונים יחד. והדוגמה העליונה, הנשגבה, השלמה של היחד, זה הצבא. יותר מזה אי אפשר להיות יחד. צבא, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. איפה זה כתוב בגמרא? כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. שלושת המוסקטרים של אלכסנדר דיומאס. לא חשוב, זה נכון. זה בדיוק זה. לכן, בצבא, כל כך אחדות, כל כך מסירות. אחד אומר לי, חזרנו ליל ראש השנה, ערב ראש השנה, לא, יש שם מחבלים חדרו, הלכנו, חזרנו, מאוחר בלילה, לא, יש שם שתי מחבלות, הלכנו, חזרנו, הלכנו, חזרנו, תרתרו אותנו, יומיים רצוף לא ישנו. אמרתי, נו, ככה כתוב, יש ראש השנה לא ישנים. כן, כן. וזה אנשים חילונים. אמר המפקד, יאללה, יורדים. לא, אנחנו רוצים לעשות את זה. אולי נרד מזה, לא, אנחנו רוצים. היחד, הוא יוצר מסירות. להיזהר. לא לפגוע ביחד. לא במעשים, לא במילים, וגם לא במחשבות. זה מחשבות, מי יודע מה שאני חושב. יודעים בדיוק מה שאתה חושב. כי המחשבות מבצבצות במילים, המילים מבצבצים במעשים. צריך אהבת ישראל. אהבה, מי שמסכימים איתו, מי שלא מסכימים איתו. אחד אמר לי, אני מלא אהבת ישראל, אבל לא הוא. הוא נורא, הוא מעצבן. אמרתי, הפוך. מי שכולו מחמדים וחיקו ממתקים, אני ממילא אוהב אותו. אני לא צריך פסוק בהבטלך כמוך, פסוק מבוזבז. מי שמעצבן אותי, מוציא אותי מן הכלים, מעצבן אותי בגלל שהוא מזיק והוא הורס. בשבילו הפסוק. בשביל אשתך שאתה מאוהב בה, ואתה חולם עליה כל היום, ואתה לוקח קפה, שם סוכר, עושה הר של סוכר, כי אתה חולם עליה, אתה לא צריך פסוק בהבטלך כמוך. זה בא לבד. אבל יש אנשים, הם הורסים. לא משנה. צריך לאהוב. לאהוב במעשים, לאהוב בדיבורים, וגם לאהוב בלב. אם אתה לא אוהב בלב, ואתה אומר דיבורים של אהבה, מיד מרגישים שאתה צבוע. מרגישים שאתה מיסיונר. שכזה מדבר דבש, אבל בפנים הוא לא אוהב. הסריח בלב, זה עבודה קשה, אבל זה העבודה. זה העבודה הראשית שלנו, בעת התחייה. מתחברים, עץ יהודה, עץ אפרים, עץ אחד. מי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. הזוהר אומר, כן. בארץ הם גוי אחד, מקום אחר לא, מפוזר ומפורד. העמל להיות אחד.
אתה אחד מתוך כך, עולים, בונים, לוחמים, מצליחים, גם מרפים את כל הפצעים. הוא עושה שטויות כי הוא לבד. הוא מחובר איתך, הוא כבר לא עושה שטויות. זה החל בינה שמצריכה. כשהיא לבד. אבל החל בינה, יחד, עם 11 סממנים, היא כבר לא מצריכה. לא רק שהיא לא מצריכה, אלא היא עוד מוסיפה ריח טוב. הטיפוס הזה הוא טיפוס מסריח. הוא טיפוס מגעיל. בבודדת. אבל כשהוא יחד עם כולם, הוא מוסיף ריח טוב. הוא מתחבר. הוא יחד. פלא גדול. סוד היחד. טוב. מספיק דיברתי לבד. אולי יש לכם שאלות? מותר לכם לשאול כל השאלות שאתם רוצים? מותר לי לתת כל התשובות שאני רוצה? וגם לא חייב להיות קשר בין השאלה והתשובה. כי פה זה מדינה חופשית, ברוך השם. עם חופשי בארצי. כן, יש שאלות? כן, רבי. מי רוצה לשאול? אף אחד. הכל ברור. שאלה אישית. שאלה אישית. אם זה לא סודי, תשאל. מה שכתוב, אשר ישמח יש את המם, ואז זה כבר לא מגיל. אני חושב שהחבר'ה לא מצליחים לעקוב אחרי השאלה, כי אין לה סבר מול העיניים. אז אם יש לך שאלה עקרונית, תשאל, אבל שאלה פרשנית, אנשים אין להם ספר. שאלה אישית זה בסדר, אבל זה... אין להם... אני אביב, אתה חושב שאני זוכר מה כתבתי שם? זה... לפני לא יודע כמה שנים, 10 שנים, 15 שנה, אני לא זוכר. אבל זה טוב, זה טוב. אם זה כתוב, זה בסדר. טוב, יש עוד שאלות. אולי את מה שדיברנו הבוקר בשיעור על אחים ורקים, כן. המסורה של דברי תורה מול ענייני המלכות. כן. אני עברתי עליהם איזה שיעור קצר, כן. רב יבהיר את זה. התורה, מה עושים כשיש התנגשות בין התורה ומלכות? תשובה, אין התנגשות. לא יכול להיות התנגשות. כלומר, שלא יכולה להיות התנגשות בין הנשמה והגוף. כי נשמה בלי גוף, גוף בלי נשמה זה בהמה. נשמה בלי גוף, רש"י אומר, זה שד. אלא זה נשמה שהיא מחיה את הגוף. האם יכול להיות התנגשות בין המוח והגוף? בין הלב והגוף? לא יכול להיות. לכן, באמת הוא שאל אותי אחד נודניק מהטלוויזיה CNN. אם החייל, הרב אומר לו ככה והקצין אומר לו ככה. מה הוא, למי הוא שומע? אמרתי, הוא שומע לרב, והרב אומר לו לשמוע לקצין. אבל הוא נודניק, הם נודניקים, חוזרים 20 פעם לאותה שאלה. אז הוא מסביר לי שיש מדינה ויש צבא ויש תורה ויהדות. מי הקובע? אמרתי, היהדות קובעת. והיהדות אומרת ללכת לצבא ולשרת בצבא ולציית בצבא. זה היהדות אומרת. רק מצייתים רק לתורה. אבל זה התורה שאומרת את זה. בוודאי שהתורה היא מעל. אז הוא אומר, אז אם יש התנגשות בין זה, אתה מעדיף לתורה הזה? לא. התורה היא שאומרת. זאת אומרת, מה נעשה? מסכן אחד, שיש לו תפיסה פירודית, תפיסה דיכוטומית, תפיסה של שניות. אין לו תפיסה אחדותית. הוא לא מבין שזה דבר אחד. הרמטכ"ל הראשון שלנו, יהושע בן נון, הוא גם היה ראש הסנהדרין.
הוא היה הרב הראשי, זה אותו בן אדם. זה משה קיבל תורה מסיני השר ליהושע, וזה יהושע שכבש את הארץ ובנה. זה אותו אדם. התורה היא מתגלה בצבא. לכן אין התנגשות, יש רק תורה. כמובן, כשלומדים תורה, יכולות להיות שאלות בתורה. האם אני צריך עכשיו להתפלל שחרית, או עדיף שאלך לבקר את החולה? יכול להיות שאלות. התורה מלאה שאלות. במיוחד הגמרא, מלאה שאלות. התלבטויות, אבל זה הכל תורה. כשבאתי לכאן בדרך, את מתלבט. האם לתרום כליה לחבר, או, אבל אז הוא לא יוכל להיות בדובדבן, כי זה מוריד לו את הפרופיל. אז זה לא שיש הכל זה תורה. התורה אמרה לו להיות בדובדבן, והתורה אמרה לו לתרום כליה. זה אותה תורה. עכשיו יש לנו דיון בתוך התורה. אבל זה לא שיש התנגשות בין תורה ודובדבן, או התנגשות בין תורה וכליה. הכל, התורה, היא שאומרת זה וזה. יכול להיות בתוך התורה, שיש התלבטויות. אבל העולם, דבר השם, הוא הנשמה. הוא נשמת המדינה. מדינה בלי נשמה, היא הולכת. ולכן, הרבה, כל האימפריות הלכו. האימפריה המצרית והאימפריה הבבלית, והמדית, והפרסית, והיוונים. והרומאים, והטורקים, ורוסיה הולכת, ספרד הלכה, רוסיה הולכת, ארצות הברית ילכו. למה הם הלכו? כי כבר לא היה להם נשמה, לא היה להם כבר אידיאל, לא היה בשביל מה לחיות. לא בגלל היעדר אמצעים. למה בחור צ'יק הוא לא קם בבוקר מוקדם? לא אצלכם, מכינה שם. אין לו בשביל מה לקום. אין לו אידיאל מספיק גדול, מספיק חזק, בשביל מה לקום. אז בשביל מה לקום? אז הוא, אחר כך יש לו כבר מה לקום. באש, בעשר, בזה, ואין לקום. אז זה על אדם פרטי, שהוא עייף קצת, וככה אימפריות שלמות נפלו. כי לא היה להם בשביל מה לקום. לכן, באמת התורה, היא אומרת לעשות את הכל. היא התורה שאומרת שצריך ללכת לצבא, והיא התורה שאומרת שגם המלך, לא כל מילה שהמלך אומר, זה חייב להיות נכון. אבל מי שאוהב לא חשב ככה. הוא חשב מתוך תורה. יואב היה אדם גדול. הוא היה אב בדין של הסנהדרין. יואב אמר, מה שהמלך אומר צריך לשמוע. גם אם זה נגד התורה. זה פיקוח נפש, זה פיקוח נפש של המדינה. אי אפשר לומר למלך, כן, לא, כן, לא. אתה משגע אותו, מחליש אותו. מה שהוא אומר, תעשה. גמרנו. אמנם פה זה יוצא רע, בגדול זה יוצא טוב. אבל אין הלכה כמותו. צריך לעשות, לא, זה לא חייב להיות, שכל מה שהוא אומר זה נכון. ואפשר לתת לו על הראש. זה בסדר. זה מה שנקרא דורשין, אחין ורקין. כי התורה היא המקור של הכל. היא גם מחיה את הצבא, היא גם מחיה את המלך, גם את המדינה, את הכל היא מחיה. אבל לפעמים בתוך התורה יש הכרעות, יש לי כסף לטלית ותפילין, או תפילין, אז מה אני קורא? מה אני קונה? אין לי כסף. או הלך למולד בנו, או... יש מת מצווה, או פסח ומת מצווה. מה הוא עושה? צריך להכריע. בסדר, הכל זה תמיד תורה. היא כוללת את הכל. לפעמים אומרת ככה, לפעמים אומרת ככה, תלוי. סוגיות מסובכות. זה עיקר הגמרא. עיקר הגמרא זה ההתנגשויות. מה שחלק, לא צריך גמרא משביל זה. צריך לשמור שבת, אתה צודק, צריך לשמור שבת. כל הכבוד שאמרת שצריך לשמור שבת. רגע, גם אני חותם על ההצעה. קחו, צריך לשמור שבת. בשביל זה אני צריך גמרא. גמרא, אני צריך כשיש התלבטות ודיון וכן. הכל תורה. יש שלא מבינים את זה.
חושבים שתורה ומדינה זה סותר. החרדים הקיצוניים והחילונים הקיצוניים. אלה בגלל שלא אוהבים את התורה, ואלה בגלל שלא אוהבים את המדינה. ברית בלתי קדושה בין הקצוות. ואנחנו אומרים לא נכון. זה התורה שאמרה לנו להקים מדינה. התורה אמרה לנו להקים צבא. והתורה אמרה לנו להתיישב בכל מלוא רוחב הארץ. והתורה אמרה לנו לא לעקור יישובים. והתורה אמרה לנו לצייד בצבא. הכל זה התורה. אבל לפעמים זה סותר. אז מה נעשה? קורה. צריך לפתור את הבעיה. נראה סותר. באמת זה לא סותר. עוד שאלות? כן. הרב, בקשר למאמר שכתבת על השילוב הראוי. אתה חושב שאני זוכר מה כתבתי? על ה... הבנות. זה בעיה, הבנות בצבא. השאלה אם להתגייס במרץ, להתגייס לנחל חרדי או הסדר, או להתגייס רגיל, כי הסדר מצד אחד זה סגור, אתה מכיר את הצבא, מצד שני זה... אתה צריך להתגייס ליחידות, ששם זה בסדר. בסדר 100% לא תמצא. גם בחוב הגיא לא תמצא 100% בסדר. יש בנות בחוב, שמתם לב. ולא כולם לבושות מכף רגל ועד ראש. אבל יש יחידות שהמצב הוא קטסטרופה. יש יחידות שזה בסדר. זה רמה של התייעצות אישית. אני רק אומר את העיקרון. המאמר שכתבתי לא היה מכוון לחייל. המאמר הוא מכוון למנהיגים הרוחניים. מה הם צריכים לעשות? מה צריך לעשות? החייל הפשוט לא יכול לשנות כל המערכות. הוא צריך ללכת במערכת שהיא קשירה. נחל חרדי זה קשר לגמרי. זה טוב מאוד הנחל החרדי. למה לא? אני לא נגד. גם זה טוב. במצבה הכללי נפגשים עם חילוניים. או, זה דבר גדול. נחל החרדי נפגשים עם חרדים. גם זה דבר גדול. הרבה זמן לא נפגשנו איתם. זה גם דבר גדול. גם ישיבות הסדר זה דבר גדול. אבל מי שהולך וגם ללכת לצבא עם כולם, זה גם דבר גדול. אבל חוסר לבחור יחידות שהן לא כל כך בעייתיות. אני לא יודע מה הם, זה גם דינמי. אז כל אחד יתייעץ עם רבו. ויראה, אם אדם הוא חזק מאוד, הוא יכול ללכת לכל מקום. אבל זה לא פשוט. זה, יש הרבה בנות בצבא. אתה משתפשף איתם יום יום, בסוף, זה, אתה מתקרסם. אתה כבר לא מודע, אתה כבר לא שם לב. זה בעיה. אז איפה שיש מגע תחוף עם בנות, לא ללכת. אבל יש חילות שאין. אני לא יודע בעל פה, אבל יש. הרב הגר, שאסור לקרוא לו הרב, לכם אסור, כי אתם חייבים לציית לו. אני לא חייב לציית לו, כי הוא חבר שלי. אז לי מותר לקרוא לו הרב. הוא בקי יותר ממני בזה. כן. הבעיה בצבא זה רק שיש לי עם בנות בצבא? עוד פעם? הבעיה בצבא זה רק שיש לך מגע עם בנות בצבא, או שיכול להיות גם מקום בצבא שאין לי זמן בכלל ללמוד ותפילה זה רבע שעה? זה לא בעיה, זה לא בעיה. זה גם שפשיפות. לא, זה נכון, אבל... זה מצווה וזה מצווה וזה מצווה. ללמוד זה מצווה, להילחם זה מצווה, הכל מצווה. וזה לא בדיוק יחידה שאי אפשר בכלל לא להתפלל, בכלל לא ללמוד. אדם, הוא עובד את השם, מלבד לימוד תורה ותפילה, עוד בשני אופנים. א', הוא לוחם, הוא מוסר את הנפש. זה עבודת השם. ב', הוא חושב. החייל הוא חושב, יש לו זמן לחשוב. אדם חושב מחשבות, מחשבות של קדושה, מחשבות של טהרה, הוא חושב. הוא לא רק מדבר ועושה.
פעם רבנו הרב ציודה חיכה לתלמידים ללכת, אז הוא עמד יד הישיבה ככה. מישהו אמר, הרב רוצה ספר? הוא אמר, ובראש כבר אי אפשר? אז אדם, יש לו עולמות פנימיים אדירים. מחשבות וגעגועים ושאיפות וחשבון נפש ואהבה ודבקות בשם. יש בספר החינוך שש מצוות תמידיות, שזה כמו שישה ערי מקלט. אני לא זוכר, אהבת השם, יראת השם, ייחוד השם, וזה. יש לך שתי דקות בתור במקום להידחק. תאהב את השם. נכון? אדם אוהב את אשתו, יש לו חמש דקות פנויות. אז הוא חושב עליה. הוא מתמוגג, אומרים לה, התור שלך הגיע. עוד מעט. עוד חושב. אז אני לא אומר שעכשיו נפסיק לעבוד את השם, רק נחשוב. מדי נעשה כל מה שאנחנו חייבים. אבל מצב, העולם הפנימי שלך, הוא נמצא איתך. וגם מי שרוצה, יש לו זמן ללמוד. ביני ביני. זה לא בדיוק ככה. הוא מנצל את החורים, הוא לומד. אני מכיר חבר'ה שבצבא, כשאין להם זמן, מצאו זמן ללמוד. אחר כך בא לו ישיבה שיש זמן, כבר לא התמרחו. כלומר, יש אדם שמתחזק דווקא מתוך תנאי סכסוך ומאבק. והייתי בצבא, והיה לקראת ערב פסח, אמרתי, אני עושה סיום. לא סיום וגמרה. זה ספר גדול מדי לשים בכיס. אמנם יש קטנות, אבל אני לא ראיתי כלום. אמרתי, אני מסיים. סדר משניות. עם רבי עובדיה ברטונו, קטן שיג בכיס. או, איך הייתי מאושר כשסיימתי. ירקתי דם, עוד משנה, עוד משהו, עוד, וסיימתי. לא יודע אפילו אם סיימתי סדר, אולי סיימתי רק מסכת אחת, לא משנה. אפשר, מי שרוצה, הוא יכול. כן, שאלה אחרונה. יש שם אפשרות בכולם. כן, נה השאלה. ועד האפשרות? אם אני? בסדר כולם? לא, אז דיברנו על זה קודם. שלא צריך לפרק את הצבא. צבא, כולם ידידים, כולם חברים, כולם מצייתים, כולם רצים יחד, המפקד אומר אחריי, מה איתך? אני מסרב. סליחה. נכון, הוא מסרב. למה אתה מסרב? כי אתה יורה על ערבי, זה כואב לו. סליחה. טוב, מפקד. אנחנו הולכים עכשיו לפעילות, מי שמסרב קבוצה זאת, מי שמסרב. רגע מפקד, אני חצי המבצע, אני לא מסרב, רק השני אני מסרב. טוב, תראה, אז תחכה לנו שם, באמת ככה אפשר לנהל צבא? אך זה כבר לא צבא. מספיק עם האימהות. אמא, אמא, מריצים אותי, מה? תביא לי מי אתה מפקד. מה אני שומע, אדוני המפקד? אתה מריץ את הבן שלי מהר מדי, לא, בגלל זה, זאת הייתה, סתם טעות, אנחנו נתקן מיד. אז ככה אפשר לנהל צבא? אם כל שתי דקות אמא שלך מתקשרת, רגע, המפקד זה אמא שלי. המפקד, רגע, עכשיו זה הרב שלי. נו, מה זה קרה, אי אפשר צבא. חיסלנו את הצבא. צבא, עושים מה שצריך לעשות, כולל שטויות. ולפעמים המפקד אומר אחריי, וזה טעות. אבל בגדול, הצבא זה בגלל שיש ציות, בגלל שיש אחוות לוחמים, בגלל שהם מלוכדים, בגלל שכל המאבקים לא פה, שם, לא פה. פה אין מאבקים. פה זה חלק. פה אנחנו ידידים, אנחנו מוסרים את הנפש, אנחנו נהרגים על העם והארץ, ופה אין משהו אחר. אפילו לפעמים אין שחרית, אין מנחה, כי אין זמן. אין. רק זה. זה, זה, זה המשימה הקדושה. אחר כך תחזור ממילואים, תעשה מה שאתה רוצה. אז יבוא הקצין, יפנה אותך. אחר כך הוא גומר מילואים, ואתה הולך למילואים, ואתה מפנה אותו. ככה סיפרו לי. מה? זה אתה. לא, זה. ועשו לו כאשר עשה לאחיו. זה, אבל בצבא,
תשאיר את זה בחוץ. כמו שאדם חוזר הביתה, יש לו אישה, יש לו ילדים, עזוב את העבודה, אין עבודה. אתה לא מנכ״ל, אתה לא מנהל, אתה לא רב, אתה שום דבר. אתה אבא ואימא ואחים ואחיות וידידות, כל זה תשאיר בחוץ, את הפקל. אותו דבר בצבא. אתה לא אבא, אתה לא אימא, אתה לא כלום, אתה חייל. לא, לא אומר שאסור לטלפן אשתו, בסדר, אבל אמרנו, אתה פה. אתה לא דתי, אתה לא לא דתי, אתה לא, אתה חייל. צריך, אין זמן להתפלל שחרית, לא להתפלל שחרית. אלפי רב יש זמן. בסדר. תוך כדי ריצה, מניחים תפילין, מורידים תפילין, מתפלים 18, קדימה, אחורה, וזה, תוך כדי תנועה מתארגנים, זה בסדר. אבל אני מדבר על העיקר. לא, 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 לא להרבב את הצבא בזה. לא, לא, איך כזה, מה? לא, לא. לא לשפד את החייל בשיפוד הדילמה. זה לא, הוא צריך ראש נקי, הוא צריך ראש נקי. גם ככה, זה עבודה קשה. זה דבר פשוט. יש על זה הרבה הוכחות. אבל מהגמרא, ממה שאתם רוצים. אבל יש לפעמים בלי הוכחות. למה להקרא? למה להיפסוק? סברה. זה דבר פשוט. עזוב. הייתי קטן, כמה פעמים ראיתי סרטים של המערב הפרוע. אז בבית המרזח, בסלון, יורים, הולכים מכות, שוברים, כיסאות על הראש. יש שם פסנתרן, הוא מנגן. ועל הפסנתר יש שלט. עד נא לא לירות על הפסנתרן. הוא מחוץ לעסק. אותו דבר. עד נא לא לירות על החיילים. עזוב אותם. תשאיר אותם מבחוץ. הוא מנגן בפסנתר הגדול של ההגנה על העם ועל הארץ. הוא כל הזמן צריך לנגן. הוא לא מפסיק רגע. המנגינה הזאת, אי אפשר להפסיק אותה. יומם ולילה. אל תפריע לו לנגן. אתה מנגן... אתה יודע לראות, אתה תראה, אתה תעשה מה שאתה רוצה. טוב, שלום לכם, חזקו ואמצו. אני צריך ללכת לעוד משהו.